הולך להסביר לכם עכשיו בקצרה איך אנחנו מפרקים את המתקן בסוף האירוע, את התחנת חלל, וכמו את התחנת חלל, ככה אנחנו מפרקים את כל מגוון המתנפחים שיש לנו. אני מוודא שאין ילדים על המתקן, בודק שכולם ירדו. אם צריך לנקות או משהו כזה, אני עושה ניקיון קל לפני הקיפול. ניגש אל המפוח, מכבה את כפתור ההפעלה ומשחרר את השרוול מהמפוח בעדינות. פותח את סרט הסקוץ', את רצועת הסקוץ', ומשחרר בעדינות את השרוול. רוב האוויר יוצא דרך השרוול, ולכן צריך לשמור אותו ישר ופתוח ולא לקפל אותו פנימה כדי לא לסתום את יציאת האוויר. כעת אנחנו מחכים כ5 עד 7 דקות שכל האוויר ירד, ותכף אנחנו ניגש לקיפול המתנפח. ניתן לעלות על המתקן, ללכת עליו כדי לעזור בהוצאת האוויר. הילדים שנשארים אחרונים באירוע מאוד מאוד אוהבים לעשות את זה, אפשר להיעזר בהם. רק יש לשים לב שלא עולים עם רגליים מלוכלכות או נעליים מלוכלכות. אני רוצה לתת לכם טיפ בקשר לקיפול, טיפ מאוד מאוד חשוב. כדאי מאוד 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 להוציא היטב את האוויר לפני תחילת הקיפול, וזאת דרך מצוינת ללכת על המתקן כדי לעזור ביציאת האוויר. כמובן שלפני הקיפול יש להוציא את היתדות. ניתן למשוך את הלולה עם היתד ומאוד פשוט להוציא. כך מוציאים מסביב את כל היתדות ומחזירים אותם חזרה בתוך שקית היתדות. ובכן, הקיפול של המתקנים שלנו זה כמו קיפול של סמיכה. לאחר שקיפלתי קיפול אחד, פתאום אני רואה שיש עדיין הרבה מאוד אוויר. אני הולך על המתקן. אני אומר שוב, הילדים מאוד אוהבים לעזור בקטע הזה. לאחר שהוצאתי היטב את האוויר בצד אחד, אני עובר לקפל את הצד השני, כשהמטרה בקיפול המתנפחים היא ליצור נקניק של 0.5 מטר. זה מאוד חשוב. לאחר כל קיפול אנחנו רואים שיש עדיין הרבה אוויר במתקן. אנחנו הולכים על המתקן. תכף אני אראה לכם פטנט שהילדים שלכם בטוח יאהבו. יש אפשרות נוספת, וזה לשכב בקצה המתנפח לרוחבו ופשוט להתגלגל לאורך כל המתקן, וזאת דרך מצוינת להוציא את האוויר. הילדים שלכם מאוד מאוד ישמחו לעזור לכם בקטע הזה. אני כל הזמן שומר שהשרוול יהיה פתוח, רוב האוויר יוצא דרך השרוול. וכעת אני מקפל קיפול נוסף. אני מקפל את המתקן שוב. קיפול נוסף, על מנת, כמו שאמרתי קודם, ליצור את הנקניק של 0.5 מטר, פחות או יותר. אני דואג שהקיפול יהיה מדויק לכל אורכו של המתנפח. את השאריות אני מכניס פנימה. גם פה אפשר להשתמש בתרגיל הגלגולים. הילדים מאוד מאוד יאהבו וישמחו לעשות את זה. אני ממשיך ללכת על המתקן. אני מסדר אותו כך שהוא יהיה נקניק שרוחבו משהו כמו 0.5 מטר, קצת יותר, זה גם בסדר. במידה שהוא יהיה יותר גדול, ייתכן והוא לא ייכנס לתוך התיק, ולכן מאוד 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 חשוב לראות שהנקניק שיוצא הוא נקניק אכן של 0.5 מטר. אני מתחיל לקפל את המצנח כלפי מעלה, כלפי השרוול, כשאני שומר על השרוול הצהוב תמיד פתוח. אני ממליץ מאוד לא לגלגל את המתקן, לא לגלגל את הנקניק. הגלגול תופס נפח גדול ויכול להיות שזה לא ייכנס לתיק ויעשה לכם עבודה כפולה. אני מציע לקפל, לא לגלגל, לקפל. אני מתחיל בקיפול מאוד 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 קטן, מוציא את האוויר עם הברכיים וממשיך לקפל עוד קיפול אחד. אם גם יש ילדים בסביבה או הילדים שלכם הפרטיים, אפשר לבקש מהם שבזמן הקיפול ילכו לאורך המצנח. הם גם יאהבו את זה, זה גם יעזור בהוצאת האוויר. שימו לב שאני מקפל, אני לא מגלגל. אתם תכף תוכלו לראות בסוף הקיפול
שהמתקן יהיה קובייתי, יהיה מלבני, לא יהיה גלילי. והנה לכם הקובייה שרוחבה בערך כחצי מטר, אולי קצת יותר. מוציא את שני החבלים, במידה ויש חבל קצר יותר מבין השניים, איתו אני אקשור את החלק קצר יותר של המתקן. אני ממליץ את הלולאה תמיד שתהיה למטה בקצה המתקן, כדי שניתן יהיה למתוח בקלות. אני משחיל את החבל לתוך הלולאה, נותן מתיחה טובה, קושר, מי שיודע קשירה מהירה יכול קשירה מהירה, או כל קשירה אחרת. את החבל הארוך יותר אני שם בחלק הארוך של המתקן, הרחב יותר, מקפל את השרוול על המתקן וגם אותו קושר עם החבל. שוב, אתם יכולים לראות שהלולאה בתחתית המתקן, אני משחיל את החבל, מבצע מתיחה, הכל בעדינות. אני לא עושה שום דבר בכוח, קשירה, ואפשר לראות את הצורה הקובייתית של המתקן שנכנס כעת לתוך התיק שלו. על כל תרמיל, על כל תיק, כתוב שם המתקן. שימו לב כשאתם אורזים את המתקנים להכניס את המתנפח הנכון לתיק הנכון. הכל מאוד קל, מאוד פשוט, ואת התיק אני סוגר בעדינות, לא במשיכה חזקה, הכל בעדינות, והמתנפח מוכן להחזרתו למקום או להעמסתו על האוטו על מנת להחזיר את הציוד לצוות התעמלות ונועם. כמו שפרסנו את המחצלת, ככה אנחנו גם נקפל אותה. יש לנער היטב את המחצלות לפני קיפול. אפשר להפוך את המחצלת אחרי שניירנו צד אחד והמחצלת מוכנה לקיפול. ואז צד אחד אני מקפל כלפי מעלה, הופך את המחצלת ומקפל את הצד השני כלפי מעלה, דואג שיהיה מתוחה היטב בקיפולים. שוב, קיפול עד הקצה, וכעת ניתן לקשור גם את המחצלות בעזרת החבל שלהן, כי כשאנחנו מוסרים את הציוד לאנשים הכל מקופל היטב וקשור היטב כדי שנוכל לתת את הציוד מסודר ומוכן להפעלה מאוד מאוד קלה. וגם את המחצלת כעת ניתן להעמיס